שלום יהודה, מה הספר שאתה אוהב? בספר שאני אוהב יש הרבה הרפתקה ודמיוני. אבל בספר שאני אוהב יש אנשים שללמד איך משלמת אוכל. הספר שאני אוהב נכתב על ידי סופר שאנשים לא מכירים. הספר שאני אוהב נכתב על ידי סופר חשוב מאוד. הספר שאני אוהב עולה הרבה כסף. הספר שאני אוהב עולה רק 10 שקלים. הספר שאני אוהב נכתב ב-1904. הספר שאני אוהב היה כתב בשנה הזה. אז טוב, להתראות יהודה, עכשיו אני הולך לקבל ספר חדש.